הקטן, שיותר ארצי אם תרצו, עוד לפני התחזית, נספר לכם שרעידת אדמה ברמה של 4 דרגות וקצת בסולם ריכטר הורגשה בלוס אנג'לס, שאין דיווח על נפגעים או נזק, מותר לצופים האמריקנים, גם אולי לצופים בשאר העולם, לצחוק קצת על רגע יוצא דופן בטלוויזיה המקומית. Chris and Megan certainly felt it here in the KTLA studios. We know you felt it at home as well. A magnitude 4.4 earthquake rocking Southern California just moments ago.